שאגיד שהטיפול מחזיר את האדם למהותו הטוב, לשורשו הטוב, כלומר לעצמו. אנחנו מעוניינים לקחת את הבן אדם, להבין שבאמת המהות הוא הטוב, ולהחזיר אותו למה שהוא. לכן אנחנו מדברים על פסיכולוגיה יהודית, כלומר אנחנו חייבים עולם של מהויות, כדי באמת להגדיר את המלאכה של הריפוי. החולי הוא נובע מהחול, כלומר הוא נובע מזה שיש נפש בלי רוח. וכל העבודה היא להזרים חזרה את הרוח לנפש. אבל מצד שני, חולי זה חול יוד. בתוך חולי יש גם את האות יוד, כלומר הסימפטום, המחלה עצמה, המשבר עצמו, הוא המורה דרך של הריפוי. אנחנו צריכים לדלות מתוך המחשכים של הנפש את הפנינים, את סודות הריפוי. השם שלי זה אבולעפיה. אבולעפיה בערבית זה גם אבא של הרפואה וגם אבא של האש. המצב אופטימלי זה איזון בין האשים, איזון בין האנרגיות, נקרא לזה. ככל שיש יותר איזון בין האנרגיות, זה נקרא תפארת. בשפה קבלית, הספירה של התפארת היא הספירה של איזון בין הכוחות. אנחנו רוצים להביא את האדם בסוף לידי נורמטיביות. אז נראה שכל מחלה בסוף הוא בא מיציאה מאותו איזון, וכל הריפוי הוא להחזיר את האדם לנקודת האיזון. כל התורה עוסקת רק בתיקון הנפש. בעצם אין שאלה אחרת. הכל עניין של תיקון. בראשית ברא אלוקים את השם ואת הארץ. ברא נשום בריאות, שמיים זה הנשמה, הארץ זה הגוף. אנחנו מדברים על תיקון האדם. ניקח כמה עקרונות. אפשר לתאר את זה 3 שנים, אבל נעשה זה קצר. עיקרון ראשון, למשל, אין גנטיקה של ההתנהגות. תמיד אין עולם קדמון הכוונה. אין חומר קודם לרוח. תמיד הרוח מסוגלת לטפל בחולי. זאת אומרת שיש אפי-גנטיקה, יש חופש, יש בחירה חופשית לעבוד בסוף על הביטויים הגנטיים שלנו. אז זה דבר אולי ראשון. הדבר השני, ניקח למשל המודל של 10 ספירות. מה שנקרא 10 ספירות, 10 כוחות נפש, יש 10 כוחות של הנהגה של השם בעולם, ומתוך זה, מבשרי החזה אלוקה, מתוך בשרנו אפשר לראות איך הם מצוירים הכוחות האלה, ואיך הם פועלים על האדם, וללמוד ממה שחז"ל כתבו על ספירת החוכמה, ספירת החסד, ספירת המלכות, ותיאורים על באמת נפש האדם, כלומר איך הוא בקלקולו ואיך הוא בתיקונו. אפשר לקחת עוד הרבה דוגמאות, למשל, חזרנו לארץ, חזרנו לגוף. החזרה לגוף, הוא צריך להסביר אותו. מה זה שאנחנו 90% מהאישיות שלנו זה גוף, 10% זה רק ראש. אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מתחברים לגוף הזה, איך אנחנו קשובים אליו. ביהדות יש הרבה מאוד סימוכים, הרבה מאוד תובנות עמוקות ביותר של מהו החזרה למה שקראתי ספירת המלכות. כוח המדמה, כוח הציורי, המהות של ישראל זה נבואה. היו הרבה מאוד נביאים, עשרות אלפי, מאות אלפי נביאים. הבריאות הנפשית שלנו זה הנבואה. כלומר, עוררות של כוח המדמה. אנחנו צריכים להבין את הדבר הזה, מה זה מדמה. האם מדמה זה לסגור עיניים ולנסות לעוף באוויר, להסתכל למעלה בשמיים, או המדמה מלשון אדמה, חיבור למציאות בצורה עמוקה. חז"ל אמרו, אדם שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים. אל תקרא יראת שמיים אלא ראיית השמיים. מה יכולתנו לראות את השמיים בתוך הממד הארצי? זה בסופו של דבר האומנות היהודית. לזה באנו ללמוד, להסתכל עמוק בתוך המציאות ולהפיק מתוך זה את התובנות שהקדוש ברוך הוא נטע בתוך המציאות כדי שנהיה אנשים יותר גדולים. נראה לי שהמוטו המרכזי שאני הרבה פעמים מסביר זה הנושא שהכל בר תיקון. וזה אומר שאנחנו מורכבים ממוח שמאל ומוח ימין. מוח שמאל חושב, מרגיש ורוצה. בשפה היהודית זה נקרא בינה. זה גם נורופיזיולוגיה של המוח. מוח ימין מצייר יותר, כלומר חי יותר את המציאות. מה שקיבלנו מלידה זה מוח שמאל. קיבלנו יכולת לחשוב, להרגיש ולרצות. הכוח הריפוי הוא הצמיחה של הכוח מוח ימין. כלומר, אם נצייר את זה כפירמידה למשל, המה המרכזית של הפירמידה זה המוח שמאל. הבסיס של הפירמידה זה מוח ימין. ככל שאדם יותר גדול מלידתו, נולד עם יותר פוטנציאל לחשוב למשל, שלא יצא אדם ביקורתי, ומצד הרצון אדם פרפקציוניסטי, ומצד הרגש אדם היסטרי. אנחנו רוצים לקחת את
מוח ימין, לגדל אותו, וזה מתחיל מהגוף, לגדל לאט לאט את התחושה העצמית הזאת, את עולם היצירתי האומנותי, ובהמשך עולם התורני, עולם התפילתי, עולם המסוגל לראות את המציאות יותר מבפנים. כל זה צמיחה של הכוח הציורי, וזה מה שמאיר למוח שמאל ויוצר את האמצע. אמרנו שהבריאות זה יצירת האמצע. האמצע בא מזה שאנחנו מצמיחים מוח ימין, אנחנו מאפשרים לו להאיר למוח שמאל, ומתוך זה ליצור את קו האמצע. עבודת הבחירה החופשית היחידה שיש לנו, אמרו חז"ל, הכל בידי שמיים, חוץ מהיכולת הזאת להאיר את המוח ימין של המדמה, ולראות את המציאות יותר מבפנים, ואם כן להמתיק את דרכי החשיבה, הרגשות והרצונות. יש פסוק באיוב, מי ייתן טהור מטמא, לא אחד. כלומר, שיש אפשרות בכל מציאות של טומאה, כלומר של אטימות רגשית, של אטימות בכלל, לרפא את האדם, לגלות את הטהור, כי אני מאמין שיש אחד שנושא את הריבוי. רציתי לספר אולי דבר אחד, זה מספר ההודעות שאני מקבל כל יום, והצורך להיות מסור אל ההודעות. אני חושב שאם נדבר על ראייה יהודית, אנחנו צריכים לדבר על המסירות נפש, על הביטול של המטפל אל המטופל. כלומר, הצורך להיות מסור לגמרי, בערך כל שעות, ולהיות מסוגל להכיל מורכבויות של אנשים שלא תמיד נמצאים איתך, ולהיות מסוגל למסור את נפשך